אז איך אנחנו בעצם מטפלים ב-RST, בחרדת דחייה? התשובה הפשוטה היא באמת לזהות את המחשבות, לדעת שזה בסך הכל חוויה שהיא חלק מהפרעות הקשב. הדרך לעשות את זה היא כמובן עם איש מקצוע, דרך CBT, טיפול קוגניטיבי, דרך מיינדפולנס ודרך זיהוי המחשבה הזו. לדעת שזה מחשבה לא אמיתית, זה אומנם מרגיש מאוד אמיתי, זה ממש כואב, אבל לדעת שזה חלק ממה שאנחנו צריכים לעבור. זה לא באמת שמישהו לא רוצה אותנו, זה לא באמת שהולכים לפטר אותנו, זה רק התחושה. ברגע שנעצור, לא נגיב מיד, נחכה רגע, נעשה את הנשימות, נזהה את המחשבה, נגיב בהתאם, זה ירד, החרדה תרד וככה נדע לשלוט בזה. מה שחשוב לדעת שזה קיים, זה אמיתי ואפשר לטפל בזה. בשביל עוד מידע על זה אפשר לפנות אליי.